כל מי שהיה קרבי יודע את זה, בכל פלוגה של קרבי, יש איזה אמריקאי אחד, שכולם מסתכלים על הגולם הראשון של הטירונות בשוק, בוא נראה מה אתה עושה פה. יכולת להיות במיאמי לזיין. עכשיו, הוא לוקח לו איזה חודש לקלוט איזה בור של חרא, הוא נפל, ואז תהיה לו את אותו פרצוף, בוא נראה מה אני עושה פה. יכולתי להיות במיאמי לזיין. אתם יודעים למה זה קורה? מסתובב איזה בן זונה בסוכנות היהודית בארצות הברית, מסרט תדמית שקרי לחלוטין על צה"ל, ומפתה ילדים יהודים בני 18 להתגייס לצבא. תקשיבו, ראיתי את הסרט הזה, איזה שקר. מראים שם איזה לוחם קומנדו מטורף, כולו צבעי הסוואה, come to be a fighter in the IDF, פה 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 פה, יש לו שני מאגים בכל יד RPG על הראש, מרגיבה בתחת, come to be a fighter. בוא נראה, בן אדם נדלק, yeah, I wanna be a fighter! אחרי חודשיים, רוצה את עצמו שומר כמו כלב במגדל שמירה בתל ערד. המפקד, למה לא באים להחליף אותי? רק אל תצא את המוח. שלוש, לא, הכל בסדר, יחי.